זה דוגמה יפה לפשרנות. שזה מחובר, אבל לא מחובר, כאילו, אתה לא בטוח. אתה מחובר, זה... אבל אתה עובד על המשאבים של עצמך, כן. אם היית הולך בהחלטיות, בודק את זה בהחלטיות, אולי זה... אוקיי, אז בוא נסביר, כן, תסביר, בוא נסביר, יש שני כוחות של אחד טוב ואחד רע, מתאחדים. אם הם מתאחדים, הם לא אחד טוב ואחד רע. הם הולכים לכיוון מסוים. אבל קודם כל, כשהטוב והרע מתאחדים, זה הולך לכיוון חדש. יפה. שהוא עוד טוב או רע? לא. הוא עולה שהוא גם וגם. כשאתה לוקח ברזל ועץ ומחבר, זה לא ברזל ולא עץ, זה משהו שלישי. אבל זה בסדר, אבל זה קיצוני, טוב ורע. אבל אנחנו לא נמצאים בכלל, אבל אנחנו לא, המשל לא נכון, כי אנחנו לא מחברים את הטוב ואת הרע, אנחנו מחברים את הרע עם כוח שהוא חצי טוב או חצי רע. ובכל זאת, יש משהו חדש. שנייה, מה אתה אומר? יש איחוד ביניהם ונוצר משהו חדש, שאתה צריך להגדיר אותו. נכון, רגע, אבל אתה מבין שזה לא הטוב והרע? אם הוא נשאר חצי טוב בצירה, אם הוא לא לכיוון של הרע. אתה אבל מבין שזה לא הטוב והרע מתאחדים? זה הרע עם הלא נורא מתאחדים. יש את הטוב, את הרע ואת הלא נורא. אז בסדר, אז הרע והלא נורא מתאחדים. יש משהו מאוד חיובי פה. מבחינת המדינה שלנו? עוד לא עברנו לשם, חברים, עוד לא עברנו לשם. אנחנו עוד מנסים, עוד לא עברנו לשם. אתה יכול לחזור על הסיבה שבגללה מתאחדים הכל? אני אסביר. כי נמאס לי? זה הסיבה? לא. תקשיב. בתוכך, אתה רוצה להרגיש טוב, נכון? מבחינתך, אם אפשר להרגיש רק טוב, יותר טוב, נכון? אם להרגיש יותר טוב? לא, מבחינתך, אם תוכל להרגיש רק טוב, זה אידיאל, נכון? עכשיו, כשאתה נגיד שמישהו קורא לו משהו, והוא חושב חשיבה חיובית, אז הוא לא מרגיש רק טוב. הוא כזה, אתה יודע. נכון? עכשיו, אז הבן אדם עצמו מצד אחד, אין לו ברירה, כי הוא אומר, מה, אז מה, אני אתלונן? אז בוא נחשוב בחשיבה חיובית, בוא נגיד שזה לא ממש רע, אבל זה לא ממש טוב. אז אני אקח חשיבה חיובית, שזה לא טוב מאוד, אבל זה גם לא רע מאוד. זה, כן, אופטימי, אופטימי, מחר יהיה יותר טוב, בסדר? כאילו, תקווה לטוב, תראה את הטוב, כל הסיפורים. עכשיו, הבן אדם בתוכו יש נקודת התבוננות, שאומרת לו, אולי אין הבדל בין... הכוח בתוכך שאומר לך שהכל רע, לבין הכוח שאומר לך שחצי טוב חצי רע. כי אני הרבה פעמים לדוגמה אמרתי, אתה יודע למה אתה סובל? רק בגלל שאתה מאמין שזה חצי טוב חצי רע. כי אם היית מבין זה רק רע, הכל, אז לא היית כבר מצפה יותר לשום דבר. ואם היית אומר זה רק טוב, גם לא היית מצפה. אבל כשאתה אומר זה חצי טוב חצי רע, עכשיו נדפקת, כי עכשיו אתה תמיד תצפה יותר טוב ותמיד יהיה לך רע. לדוגמה. אז אתה אומר שהחצי טוב חצי רע זה בעצם המקום של הרצון. חכה, זה תמיד המקום של הרצון איכשהו, אבל אני אומר, לא, בעיקרון... לא, אם אתה לא מצפה לשום דבר, זה לך הרצון. עוד פעם אני רוצה להסביר. יש בתוך האדם... מה? זה ברירת מחדל. מה ברירת מחדל? החצי טוב, חצי רע. נכון. זה ברירת מחדל קיימת, זאת אומרת... כרגע, כי הבן אדם לא מכיר משהו יותר טוב. אבל אם היית מכיר טריק להבין שזה רק טוב, היית בורח לשם. כל אחד מעדיף שזה רק טוב. כן, ברור. במקומות שיש לי ספק, אז אני מעדיף להיות אופטימי מאשר... יפה, יפה, אבל יבוא יום שבו ימאס לך להיות אופטימי. אתה תגיד, אני רוצה להבין, או שעכשיו זה טוב, או שעכשיו זה רע ואני אסבול. לא מוכן להגיע לקטע אופטימי, נמאס לי מלהיות אופטימי. אני רוצה פעם אחת תמיד להבין, מה אלוהים, או שאני אבין עכשיו שזה טוב, או שזה רע. לא, נמאס לי. בקשר לכוח הרע והכוח הספקני שמתאחדים. כי הכוח הרע זה הכוח שאומר הכל רע, okay. והכוח הספקני זה הכוח שאומר זה לא טוב ולא רע. Okay. אז יום אחד אתה אומר, אין הבדל ביניהם, נמאס לי, כמו שאני לא רוצה את הרע, אני גם לא רוצה להגיד זה חצי טוב וחצי רע, אני רוצה לחבר אותם. עכשיו איך אני מתייחס אליהם? או שאני עכשיו מתחיל לאהוב את הרע ואת החצי טוב וחצי רע, או שאני שונא עכשיו את שניהם. כי קודם את הרע סנית, ואת מה קיבלת? את החצי טוב וחצי רע, ואת מה רצית? את הרק טוב. עכשיו אתה אומר, מהיום אני מתחיל להתייחס לרק רע. ולטוב ורע מעורב, אני מתחיל להתייחס באותו צורה. עכשיו, או שזה יוביל אותך למצב שתסנע את שניהם, או שזה יוביל אותך למצב שתאהב את שניהם. עכשיו, אם תסנע את שניהם, יש לך מלחמה חדשה. נהיה עכשיו, אם קודם נלחמת בחמאס, עכשיו נלחמת בחמאס ובפתח. והם עוד משתפים כוחות. מה זה לא משתפים כוחות? כי אם קודם היה לך רגיעה מהפתח, עכשיו הפתח מעביר מידע לחמאס, ושניהם ביחד נלחמים בך. עכשיו לקחו את הטילים שעומדים שם, וקרבו אותם אליך לגבול. זאת אומרת, עכשיו יש יותר סיכוי שתיפגע. כי אם בן אדם חושב שחשיבה חיובית זה בדיוק כמו חשיבה שלילית, לא אמרתי בדיוק טוב או בדיוק רע, אם אתה חושב שחשיבה חיובית
זה בדיוק כמו חשיבה שלילית. העיקר שזה לא מוחלט, שזה לא טוב ולא רע מוחלט. אז מצד אחד זה מקרב אליך את הטילים, כי יכול להיות שעכשיו יהיה מצב שאני, שכמו שחשיבה שלילית עושה לי רע, גם חשיבה חיובית עשתה לי רע. מצד שני אתה אומר לא, אולי עכשיו בגלל שהפתח וחמאס התאחדו, אז יש הסכם שלום. זאת אומרת, אולי עכשיו בגלל שאני חושב שהשלילי והחיובי זה טוב, אז אולי עכשיו שני ימצאו חן בעיניי. יש שני צדדים למטבע. יש גם את הצד שלהם, שהם עכשיו מתאחדים מתוך איזשהו פחד שיהיה להם יותר גרוע. אוקיי, עכשיו מה אתה אומר? רגע, לפני כן, זה הובן הנקודה של הכוחות. אוקיי, עכשיו, אז אמרנו, בוא נדבר על הנושא. אוקיי, בוא, סתם בוא נלך לפי הסדר שבדף. אז ההיבט הראשון היה לנו הבחירות של הישויות האלה. מה זה אומר הבחירות? זה אומר שהפתח והחמאס... כן, כן, זה אומר שהפתח והחמאס מתאחדים, ומאחר שהם כוחות מנוגדים, חייבים לעשות בחירות. לעשות חלוקה של הכוחות בצורה חדשה, נכון? וגם אם זה תהיה אותה חלוקה, לפחות זה נבחר מחדש. עכשיו, מה זה משקף אצל הבן אדם? ברגע שהוא מאחד את ה... ברגע שהוא מבין שחשיבה חיובית ושלילית, כאילו החיובי בעיניי זה הפתח והשלילי זה החמאס. ומדינת ישראל, כאילו, אתה רוצה שיהיה רק טוב. לא רוצה חיובי, רוצה רק טוב. כי חיובי זה לא רק טוב, זה טוב עם רע כזה. עכשיו, אז מה זה אומר בחירות של איחוד הישויות? זה אומר שעכשיו שני הכוחות יוצרים משהו חדש, בחירות. עכשיו, לך תדע מה יצא בבחירות. עכשיו, לך תדע מה יצא בבחירות. יכול להיות שהבחירות האלה יובילו אותך שחמאס ישלט על, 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 על יהודה ושומרון, או אחרת, יכול להיות מלא דברים. מה אתם אומרים על הנקודה הזאת של הבחירות? מה הבחירות? הבחירות בעצם מייצגת את הכוח. לא, הבחירות זה בעצם הישות השלישית החדשה שאמורה להיות מורכבת מהחיבור של שני הכוחות. מה שאני אומר, שזה משהו שייצג את שני הכוחות. שנייה, מה אתה אומר? יש פה תהליך כאילו עיצוב מחדש של הכוחות. או איחוד, או יצירת כוח שלישי חדש. כן, או יצירת, בסדר, שתי הכוחות הופכות את כוח אחד שהוא חדש. אז יש פה סוג של עיצוב מחדש. עיצוב, לא עיצוב, עיצוב, אוקיי. מחדש. ומה זה אומר לגבי הבן אדם עצמו? תועלת שתהיה. לא, זה ההשלכות. ההשלכות? התועלת שתצא לך מזה, זה כבר השלב של מה ההשלכות של האיחוד. אבל אנחנו כך... אחרי שיהיה איחוד, יהיו השלכות מסוימות על מדינת ישראל. אחרי שתחבר, אחרי שתבין ששלילי וחיובי, שחשיבה חיובית וחשיבה שלילית זה כל אחד, עכשיו או שזה יעשה לך ממש טוב או שזה יעשה לך ממש רע. למרות ש... אוקיי, תמשיך. השאלה מעניינת, כי יש פה נניח שאתה מוהל נוגמה משהו שהוא שחור ולבן עם משהו שהוא שחור לדוגמה. אתה לא יודע בדיוק מה יצא משם. קשה לדעת מה יצא משם בדיוק, הצבע בדיוק, כביכול מה יצא, מה הגוון. סביר נניח שזה יהיה לדוגמה שחור. כן, אבל למה זה לא נכון? תראו, הוא אמר משהו מעניין. הוא אמר, אם אנחנו לוקחים שחור ולבן, לוקחים חצי שחור, חצי לבן מערבבים, מה נהיה לנו שחור ולבן אפור, נכון? אם אנחנו נוסיף לזה רק שחור, מה נקבל? יותר שחור. זאת אומרת שלכאורה, הוכחה חותכת לכך, שבטוח יהיה יותר רע. למה? אבל שחור הופך להיות יותר אפור. אז מה, אבל בסך הכל הסופי יש יותר שחור מאשר לבן. לא, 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 לא מסכים איתך, לא מסכים. ניקח עכשיו דלי, נשים בתוכו חצי שחור, חצי לבן באותה כמות. בסדר? כן, אפור, לזה קוראים אפור. עכשיו ניקח עוד דלי שיש בו רק שחור, ונוסיף דלי של רק שחור לדלי שיש בו רק אפור. מה יצא? יהיה פחות שחור. יהיה יותר שחור. לא, ברור שהשחור יהיה פחות שחור. אבל בסך הכל הסופי נהיה פחות שחור. נהיה פחות לבן. אבל בסך הכל הסופי נהיה פחות שחור. שאלה מאיפה מסתכלים על זה. הלבן נעלם טוטל. אבל דיברנו על בחירות. בסך הכל הסופי, תראו, נשאר אותו כמות, אבל זה נהיה יותר כהה. קודם היה לך... נכון, זה אומר שזה עבר, אבל אתה רוצה בסוף לבן, אתה רוצה. כן, כן, תלוי איך מסתכלים על זה. אנחנו בסוף רוצים להגיע למצב שהפתח יתאחד עם החמאס, וששניהם יעשו שלום. זאת אומרת, אנחנו רוצים שהאפור יתאחד עם השחור, ושיהיה שניהם לבן. זה אותה כמות, אתה לא יודע למי שיותר כוח. אתה? בהנחה שזאת הכמות. אתה כביכול... הוא אמר, אתה מערבב... אפור עם שחור, תמיד תקבל את זה יותר כהה. בסך הכל הסופי, לא קיבלת יותר לבן.
האפור נהיה יותר שחור. נכון שהשחור נהיה טיפה פחות שחור. אבל למה? במקרה הזה יכול להיות שהחמאס זה הכיוון של הפתח. יכול להיות גם כן. כן, אבל למה שזה... אני רוצה לשאול, למה... אני מסכים איתך, אבל למה המשל שלו לא מתאים לנמשל? כי אתה לא יודע, זה לא אותם כמויות. לא אותו כוח. נניח שזה אותם כמויות, אותו כוח. גם אז מה שהוא אמר, הוא אמר משל, הוא אמר משל למה הדבר דומה, אתה לוקח אפור מערבב משחור. אני אומר, במשל הזה זה לא... למה אתה לוקח אפור מערבב משחור? אני אומר, במשל שלו זה אפילו לא צל לבן. נכון. אז איך אנחנו חושבים שהוא... למה המשל שלו לא תואם את ה... מחר מישהו עולה לרדיו ואומר שלום, אתה יודע, האיחוד שלהם הוא דומה למישהו שמערבב אפור עם שחור. בטוח שאצל לנו יותר שחור, לבן לא יצא מזה. למה המשל, האנלוגיה הזאת היא לא נכונה? לכאורה, זה אפור וזה שחור. ותמיד כשמרבבים אפור עם שחור, זה יוצא... זה לא יוצא אף פעם יותר לבן. האמת שזה לא אפור, ותמיד היה חצי לבן, חצי עם שחור במובהק. עוד פעם, עוד פעם. בממשל, זה אף פעם לא היה אפור. המקום שאצלי, שהוא פעם טוב, או חצי כוס מלאה, הוא היה במובהק, חצי כוס מלאה. חכי, חכי, אני שנייה, אני לא הולך לממשל אצלך. אני, לא, אני מדבר על משהו אחר. אני מדבר על משהו אחר עכשיו. עכשיו יבוא פרשן בטלוויזיה, אני מדבר עכשיו בגשמיות. יבוא פרשן בטלוויזיה ולהגיד, אתם יודעים למה האיחוד של החמאס והפתח לא הצליח? הוא יגיד להם, אני אוכיח לכם שזה לא הצליח. הוא יגיד להם, נכון, הפתח לא היו סגורים על עצמם. נכון, החמאס היו סגורים על עצמם שרוצים להשמיד אותנו. הוא ייקח דלי צבע שחור, ייקח דלי צבע אפור, ירבה, ויגיד להם, אתם רואים, לבן לא יוצא מזה. למה זה שקר? בגשמיות, לפני שעברנו לנמשל הרוחני. למה בגשמיות זה לא נכון? אתה לא יודע למה בגשמיות זה נכון, עובדים עליך, אתה אומרים לך, היינו מוכיחים לך, היינו שחור, אפור. איזה מבט, בגשמיות מבחינתם? כי הם בעצמם. כן, כן, עכשיו תקשיב, עכשיו אתה רואה את הלוויזיה. איפה יצא מבט? הפתח והחמאס, הם בעצמם מנוגדים כחמאס ופתח. אבל איך מזה יכול לצאת טוב? זה יכול לצאת טוב מול הצד השלישי, מול ישראל. אתם לא מקשיבים, נסביר עוד פעם. אבל אתה בכלל שאלת בהתחלה מה הבחירות מייצגות את שנינו. שכחי הכל. אבל אם אתה אם בן אדם עובדים עליו בטלוויזיה בגשמיות, איך הוא רוצה להבין את הרוחניות? אני מסביר לכם עוד פעם, שכחו כל השיחה. עכשיו מדמך על השיחה חדשה, בסדר? עכשיו טלוויזיה, מספרים סיפור, חמאס ופתח עושים שלום, לא יודעים אם זה לטובה או לרעה של מדינת ישראל, בסדר? אומרים, או שעכשיו החמאס יבוא לפתח, או שהפתח ילך לחמאס. עד כאן זה הגיוני? הגיוני. עכשיו בא פרשן בטלוויזיה ואומר, אני אראה לכם למה לא יכול להיות שזה יהיה לטובת מדינת ישראל. ואז מה הוא, איך הוא מוכיח את זה? הוא אומר, תראו, החמאס הוא רק רע. מסכימים? מסכימים. הפתח הוא חצי טוב, חצי רע. בואו אני אקח שחור, יערבב אותו עם אפור, ואני אראה לכם שלבן יותר לא יוצא מזה. לא יכול להיות שיצא מזה יותר לבן. נכון. אבל זה כאילו הוכחה שבטוח... שהפתח והחמאס הם מתאחדו, שיצא מזה רק יותר רע. יותר טוב לך לצא מזה. אתה לוקח לך. אם תעלו משהו אחד. נו. שיש אותה עלי של 9 חודשים על הבחירות. לא משנה. גם אתה... לא, לא, אני לא מסכים איתך. רגע, תעצרו. רגע, תעצרו. שנייה, תעצרו. תעצרו. תעצור, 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 תעצור. אמרת תהליך חדש של 9 חודשים. שנייה. אבל בעיקרון, אם אני אקח שחור ואפור, ואני ארבב אותם 9 חודשים, אז מה, בסוף יצא לבן? גם יצא שחור. מה, ניסית את זה? תנסה. כן, ניסיתי. לא, באיזשהו שלב, אחרי... אבל לבן לא יכול לצאת מזה. אבל יצא מזה יותר פחות שחור, אחרי זה פחות שחור. לא, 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 באמת שלא. למה? כי אתה לוקח, עכשיו אתה לוקח... חמויות של הלבן. תקשיב, שנייה. יש בזה שכל, בסוף תראו גם כן איזה שכל יש בכל הדברים, בסוף תבינו איך החשיבה השלילית הופכת להיות טובה, בסדר? בסוף תבינו איך החשיבה השלילית הופכת להיות טובה. יש בזה שכל, בסוף תראו. אז לא אחרי 9 חודשים, אחרי מיליון. אנחנו רוצים, תראו, שנייה, כשאנחנו אומרים שהחשיבה החיובית היא זהה לשלילית, איך זה בסוף יגרום לשלילית להיות טובה כמו רק טוב? אוקיי. אז אני, אבל זו אותו שאלה, אבל תבין עכשיו תבין, תקשיב, אם אתה לוקח עכשיו... כוס קמח ומים, בסדר? חצי כוס, חצי קמח, חצי מים. עכשיו אתה לוקח בנוסף רק כוס קמח ואתה מערבב, יכול להיות שפתאום זה יהפוך להיות מים הכל? הסך הכל הכוחות הוא אותו סך הכל הכוחות, אתה לא יכול פתאום להפוך אותו ללבן. אין שם לבן, מאיפה יבוא לבן? הלבן לא קיים. אלא אם כן תביא לבן נוסף מבחוץ. אבל אין לבן נוסף מבחוץ. זאת אומרת שבעיקרון מבחינה חוק פיזיקלי,
אם תיקח שחור, תרבב אותו עם אפור, לבן לא יהיה, יותר לבן ממה שהיה שם קודם לא יהיה. כן, אבל זה, אבל זה לא תואם למה שאתה נתת כדוגמה. אני רוצה בחמאס ובפתח, לא דוגמה שלי. בחמאס ובפתח, כן, כן. מכיוון ששניהם נשארים צבע, בתרכובת שנוצרת ביניהם נוצר צבע שלישי. פה יש זהות אחת שקוראים לה חמאס, שהיא שונה מזהות אחרת שקוראים לה פתח, והמקום, הדבר השלישי, זה לא צבע, זה לא אותו דבר. אבל ההיגיון אומר, ההיגיון אומר, שאם ניקח שחור ואפור ונרבה, יצא לנו צבע חדש, אבל לבן לא יהיה שם. אז אם ניקח פתח וניקח חמאס ופתח ונרבה, שלום לא יצא משם. לגבי הפרשן, מה? כי אנחנו מנסים לומר שמה טוב למדינת ישראל, שאולי בסוף, החמאס... תקשיב שנייה. לא, כשהבאת את זה בתור לבן, ושחור זה לא נכון. שנייה. החמאס מוגדר כשחור. כן. הפתח מוגדר כאפור. לא טוב ולא רק כזה מורבב, חצי שחור וחצי לבן. אנחנו, מה מצפים אנחנו? שהכל יהיה לבן. שהחמאס יתאחד עם הפתח, וששניהם יבואו לעשות הסכם שלום. שהכל יהיה לבן, זה מה שאנחנו מצפים. אבל אין דבר כזה בטבע, לכאורה. כי בטבע, אם אתה לוקח אפור ושחור מרבה, ותמיד יוצא שחור. איך אתה מסביר את זה? בקטע של הפרשן. אז הנה, עכשיו בא הפרשן בטלוויזיה, ונותן רק הוכחה, אבל אתה מבין שזה לא ככה, כי אתה אומר, לא, אבל יכול להיות, בכל זאת שיהיה שחור. רגע, אבל הפרשן יכול להגיד גם כן, אבל תסתכל. השחור נהיה פחות שחור. זה לא משנה, אבל לבן לא יוצא מזה. יותר לבן לא יצא מזה, נכון? נו, איך אתה אומר את זה? בסדר, נו. מה, אתה לא יודע? לא. אז רגע, מה הבנתם? הבנתם את השאלה? כן. מה השאלה? תסבירי. זה שכל פשוט. רגע, אני רוצה להסביר את השאלה. כל אחד ואחד מאלה ממי שיושב פה בחדר מבין בשכל שכשהחמאס והפתח מתאחדים, יכול להיות שבסוף יצא מזה שלום יותר גדול מאשר קודם. כי קודם לא יכולת לעשות שלום, כי היית רק עם הפתח. עכשיו אולי תוכל לעשות שלום כולל עם כולם, אולי כולם יהיו מרוצים. אבל כל אחד ואחד בחדר מבין את זה, אבל מצד שני זה לא הגיוני. כי אם אנחנו לוקחים אפור, מערבבים אותו עם שחור, זה אף פעם לא יוצא יותר לבן. אבל בני אדם זה לא צבעים. זה כן, למה זה לא צבעים? אי אפשר לעשות... אז הנה, עשינו, אז עשינו, למה זה לא צבעים? אבל זה... אז עכשיו אנחנו נעשה הפסקה, תחשבו, ואני חושב ש...